שלום לכם, רובנו רוצים למצוא בני זוג, וזה מאוד טבעי. מהם הדרכים, כמה זה עולה, יצאנו לבדוק, לא להשתדך, יישארו איתי. אוקיי חברים, מחיאות כפיים לכל המשתתפים ולמשתתפות הרציניים והרצינות שנמצאו איתנו לחזור כאן בספיריט שלנו. כל 7 דקות אני מצלצלת בפעמון והגברים הם אלה שקמים, הבנות נשארות לשבת. מה שחשוב, להיות שמחים, כלילים, שאנחנו חיובים, אנחנו במיטבנו, ולא לדבר על דברים שליליים, כי זה לא מושך, לא על הרופא שיניים שיש לכם מחר, לא על הבוס, לא על האקס, דייט ראשון. רגע קר בתל אביב, נהנית בחיים. זהו, משתדלת לנצל כל רגע. אוקיי חברים, הזמן עבר, נגמר, בנים לקום. חיה, יודעת שאתה פה? כן, חיה יודעת שאני פה, כי גם היא מאוד מאוד דואגת לרווקים ולרווקות ולפנויים ולפנויות בארץ ישראל. ואני שואלת, גידית, מה היא עושה פה? אני באתי למצוא אולי אהבה כאן. ספידייט זה מקום שאני יכולה להכיר הרבה מאוד דברים בזמן קצר, לסנן לי הרבה מאוד בזמן קצר, לראות, לבחור, מאשר שאני נפגשת עם זה ונפגשת עם זה כל כך הרבה זמן, ופה אולי תגיע הבא שלי. טוב, למעשה אנחנו התכנסנו פה בתוך הפאב היפה הזה. יש פה איזה 10-12 זוגות שפשוט מתחלפים ביניהם, ואת, אני לצורך הדיון כבר בין הרביעי שאת פוגשת בשעה האחרונה. נכון. אל תכנסי עליי. אמרו לי מנחם, אתה יוצא לפאב בתל אביב בערב, אתה פוגש עשרות בנות, סיכוי טוב שלך גם שידך. מה? אין ספק שאתה יוצא לתל אביב, לפאבים, אתה יכול להכיר מאוד בנות. העניין בספידייט שזה מאוד ממוקד מטרה. יש 20 נשים, 20 גברים, ואתה יודע שהן מתאימות מבחינת הגיל.